עושים על וידאו עכשיו. לא, אתם יודעים... אפשר עם הכיסא של הקייק. אתם יודעים שאצלנו, כאילו בחבר'ה, כשיש למישהו מולדת, אז אנחנו ככה חוגגים קצת את המאורע. אז זיו חבר של כל האתר, והחלטנו, מה שנקרא, לפנק אותו במתנה קטנה. זהו. בניצוחו של קובי, קדימה, אנחנו גם רוצים לראות. שנדע אם שווה לרשום את המולדת או לא. מסכנים הדורדוים. תתחדש. זה לדורדו? זה רישום שלו קומו. שקלים שרצית. מה המשקלים? אם כבר שתפו אותנו. שתפו אותנו בסודות, איזה משקלים? עד 110 גרם. כזה עדין? מה? מי? מה? זיו, אתה רץ על וידאו, דבר. זה הארכיטקט של כל ה... אוקיי, מה אתה? מה אתה? וזה גם שיהיה פתיגן אתה לא לזרוק. נורמלי. וזה החוצר שנשאר לך, לעשות עליך את השוק לידרים. תודה רבה לכולם. יד. אין בעיה, נזכיר. מזל טוב. תודה רבה. תודה רבה. תהנה, מגיע לך. מברוקי. תעזור לו, תקעת אותו. כל ביד אחד, הוא לא יכול לתת את זה.